במצוותיו וציוונו, להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. אני עדיין קם בבוקר ושותה קפה, משתיים סוכר, אני עדיין ישן בלילה על כרית ומיטה. נכון שזה לא בחדר שבו הייתי רגיל עד עכשיו להיות, אבל זה בחדר בו פחות או יותר טוב לי. אני עדיין קם בבוקר ואוכל פרוסה של לחם עם גבינה לבנה, אני עדיין שותה מים לרוויה. נכון שעכשיו על פי המצב אני זה שצריך לדאוג להכל, אבל טוב שזה ככה, אחרת לא הייתי יכול להמשיך הלאה. אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר. אז נרים כוס יין לחיי חיים אמיתיים יותר. אז אני עדיין קם והולך לעבוד, מתחזק את עצמי בכבוד אני משתדל שלא ליפול יותר מדי למטה. נכון שלתלוש יש כרגע ביקוש יותר משמעותי בחיים שלי, אבל זה מקובל וזה נורמלי, נראה לי, כנראה. אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר. אז נרים כוס יין לחיי חיים אמיתיים יותר. אני עדיין שר ומנגן בלילות, עושה לעצמי כל מיני מנגינות. אני עדיין שר ומנגן בדיוק כמו פעם. החיים לא נעצרו, הם רק הסתובבו מן הקצה לקצה לקצה, אבל ככל הנראה נראה לי שאני מרוצה. עוד פעם אחת, ווליום כנרת, תשירו איתי, אני אוהב אתכם. אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר. אחד אתם. אז נרים אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר. אז נרים כוס יין לחיי חיים אמיתיים יותר. אז נרים כוס יין ונשתה לחיים, ונשתה לחיי החיים החדשים שלי.